הישראלים מתחלקים לשני סוגים, אלה שיש להם עבודה ואלה שאין להם. אם אתה מבלה את כל היום בשתיית קפה ובגלישה באינטרנט, סימן שיש לך עבודה. חיים הוא דווקא מובטל. מה קורה לך, אבא? חיים, מה יהיה? אתה כבר 3 חודשים חותם. מה עם העבודה בתחנת דלק? תראי, חווה, זה לא שאני לא רוצה לעבוד. פשוט רוצה לעבוד במקצוע שלי. תזכיר לי מה המקצוע שלך? מאלף אריות. טוב, ברור לך שזה יהיה קצת יותר קשה. שנייה. מאלפים. טוב, אין, אז אין. תחתמי לי, בבקשה. תראה מה זה, לקרקס בדרום דרוש מאלף אריות. מה אתה אומר? שנרשום אותך? איזה אריות אלה? אפריקאים. תראי, זה לא שאני לא רוצה לעבוד, פשוט אין לי הכשרה לאריות אפריקאים. יש לי הכשרה רק לאריות אסיאתיים. לבקנים. טוב, אין אז אין. חותמת? רגע. קורס הסבה מקצועית למאלפי אריות, בו אתם, מאלפי אריות האסייתיים הלבקנים, יכולים להפוך למאלפי אריות אפריקאים. אז מה אתה אומר, הגורל מחייך אליך? אני כבר מתקשרת למזל מהסבות מקצועיות. אף פעם לא עולים שם. מזל? מזל. זה בקשר לקורס למאלפי אריות. רגע, אני אבדוק. נו, מה קורה? המחשבים איטיים היום. הנה, יש קורס 3 שבועות, כל יום ב-6 בבוקר. מה 6 בבוקר? קוסום מהמדינה הזאת! לא אותי מאנשים לעבוד בעבודה שלהם. בא בן אדם מאלף אריות אסיאתיים, לבקנים, רוצה לעבוד, באמא שלי רוצה לעבוד, אבל במקצוע שלו אומרים לו הסבה מקצועית, 6 בבוקר! קוסום וואו, זה מטורף! מסתובב בחוץ אריה אסיאתי לבקן! פה בחוץ, טורף אנשים! יש כאן במקרה מאלף? אני פה בלי הכלים.